שלום לכולם, אני רוצה הערב לדבר ברשותכם על נושא, אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב, נושא שלצערי לא הרבה מדברים עליו, וגם כשמדברים עליו, אז רוב מי שמדבר, אז לא מדברים בצורה מספיק מעמיקה, מה שזה גורם שלא מגיעים באמת לתובנות ולשורש הבעיה, ואז בעצם ממשיכים באותה דרך שלצערי, גורמת לנו הרבה הרבה קשיים. גורם לנו קשיים בקשיים החברתיים שלנו, אם זה בין איש לאשתו, אם זה בין הורים לילדים, בין אדם לחברו, ובעצם זה הורס כל חלקה טובה. בפרט בדור שלנו אני מדבר על נושא של מידת הכעס. למה אני מדגיש בדור שלנו? מכיוון שהדור שלנו הוא דור מאוד לחוץ, כמו שאתם יודעים. רוצים להספיק הרבה, מתכננים לוז ל-30 שעות במקום ל-24, וכל פעם שישנה חריגה ולו הקטנה ביותר, זה גורם לנו לאבד משיווי המשקל ואנחנו כועסים. דוגמה פשוטה, אדם מגיע הבית אחרי עבודה, עוזר לאשתו עם הילדים, וזהו, הגיע הזמן שהילדים הולכים לישון. ברוך השם. אחרי רבע שעה הוא שומע קול קורא לו מאחד החדרים, אבא, אבא, אז הוא מתעלם בהתחלה, הוא אומר, זה בטח יעבור. אבא, הוא רואה זה ממשיך, מה? אפשר כוס מים? אז לכאורה, בקשה שהיא יחסית פשוטה, לא מסובכת, אבל האבא הרבה פעמים יכול להגיב בצורה מאוד מאוד לא סבלנית. מה מים עכשיו? מה? עכשיו שתית? עכשיו הייתה ארוחת ערב, מה מים? עכשיו, יכול מאוד להיות שהשיח הזה עם הילד יגרר אפילו ל-20 דקות לצעקות, מריבות, עונשים, שזה יכול היה לגמר במה? בדקה אחת. לגשת למטבח, למזוג מים, הוא לא ביקש עכשיו ללכת לדלות לו מים מהבאר. אז למה, עם כל זה, שזה דבר מאוד מאוד פשוט, זה גם אפילו חסד, עם כל זה, הרבה פעמים אנחנו עלולים להיגרר למקום של כעסים, למה? מכיוון שבערב, מילא בבוקר אני עובד, אני לומד, מגיע הביתה עוזר, נותן מעצמי, הגיע הזמן, קצת לעצמי. קצת בשבילי, קצת. מגיע לי? נכון שמגיע לי? גם בזמן הזה, פתאום דוחפים לי עוד איזה משהו לא קשור עכשיו, זה מוציא אותנו מכלל שליטה. וזה גם דוגמה פשוטה. יש לנו הרבה דוגמאות, ניגע בכמה בהמשך בעזרת השם, אבל רק כדי להמחיש בדור שלנו כמה חמור הנושא הזה, וכמה עלינו להבין שאם לא נעבוד בצורה נכונה, וזו המטרה שלי פה בהרצאה, באמת לראות את החומרה של הכעס, להבין למה אנחנו לא מתקדמים, כולנו רוצים לצאת מהמצב הזה, ואם כל זה לא מצליחים, ובעזרת השם אני רוצה לתת כלים מקצועיים מדהימים, שברוך השם עובדים נפלא, אני עובד עם הרבה אנשים גם בצורה פרטנית, גם במסגרת של הרצאות או סדנאות, ודברים עובדים בצורה נפלאה, בסייעתא דשמיא כמובן. אז בואו ונצא לדרך. נושא הכעס, כמה שזה מוזר, לא מוזכר בתורה. בכלל, כל נושא המידות, לא כעס, לא גאווה, לא קפדנות, ולכאורה דברים כל כך ברומו של עולם, כל כך דברים חמורים, אנחנו רואים שזה לא מוזכר בתורה, בתורה שבכתב, והשאלה היא למה? מידות זה דבר מאוד מאוד חמור, אני רוצה לקרוא לכם ציטוט מספר רוחות צדיקים בהקדמה. כותב הרב כך, תדע ותבין, מי שטבעו נוטה למידה רעה, או שיורגל במידה רעה, ולא ייתן לליבו לשוב ממנה, אך תמיד מתגבר בה, זה מביא אותו שימאס ויגאל במידות טובות. וכמו שרוב הכאב והצער והאיסורים הוא חולי הגוף, כך רוב מידות רעות הם חולי הנפש. עד כדי כך זה דבר נורא, ואם כך מתעצמת השאלה, מדוע המידות אינן מוזכרות בתורה? אני הייתי שם את הכעס בראש עשרת הדיברות. למה זה לא מוזכר? זה שאלתו של המערכו. אומר המערכו רבנו חיים ויטל, הוא אומר יסוד מאוד מאוד חשוב. הוא אומר, תדע לך, המידות והתורה, המידות והמצוות, זה לא שני עניינים. זה דבר אחד שקשור זה בזה. בלי מידות, התורה כביכול לא מתחילה בכלל. זה לא אומר שאני אמור להיות מושלם במידות ואז להתחיל לקיים מצוות, ממש לא, זה בד בבד, אבל זה חלק בלתי נפרד וחייב לעבוד על המידות אם אני רוצה להיות כלי קיבולת לקבל את התורה הקדושה. אז בואו נראה בעזרת השם איך אנחנו יוצאים לדרך, לוקחים את המידה הרעה הזאת,
ובעזרת השם יוצאים מפה עם כלים איך אנחנו לוקחים את המקום הזה, ועם הניסיונות שיגיעו לצערנו, נקווה שלא, אבל מטבע הדברים, מי שרוצה ומי שלא, במקום הזה או במקום ההוא, זה פוגש אותנו. נראה בעזרת השם איך לשפר את יחסי האנוש, לשפר קשרים חברתיים עם דגש על בתוך הבית פנימה. אז אני אשאל שאלה, ואני רוצה לשמוע מה דעתכם. האם לדעתכם ישנה סיבה מוצדקת לכעוס? כלומר, יש סיטואציה שתגידו, תקשיב, פה נכון שגז זה דבר נורא, אבל יש מקרים שכעס הוא נצרך. מה אתם חושבים? חינוך ילדים. חינוך ילדים, אז לכאורה באמת, חינוך ילדים, אם אני רואה שדברים לא נשמעים, אז אני רואה שאני כועס, הכעס משדר לילד רצינות, ואז בעצם הוא מבין, ובעצם הגעתי למשמעת, זה מה שכבודו מתכוון. אז האמת שאם ניקח כל דוגמה, גם את הדוגמה הזאת, ונשתמש לא בכעס, אלא בכעס הפנים, כמו שנבהר תכף, אז נראה שבעצם אפשר להגיע לכל תוצאה חיובית שאני חושב שאני יכול להגיע עם הכעס, אני אראה שאני יכול להגיע אליה באמצעות כעס הפנים. כעס הפנים פירושו שאני מראה את עצמי כועס, כלומר, על פנה מי שמסתכל עליי מבחוץ, הוא לא יבחין אם אני כועס באמת כעס פנימי, או שמה אני כועס כעס הפנים, אז איפה באמת יבוא לידי הביטוי? עד כמה זה בשליטה שלי. האם אני שולט על הכעס, אני יוזם אותו, מחליט מתי, או שהוא שולט עליי? אם הוא שולט עליי, זה כעס לכל דבר ועניין. אם אני שולט, אני מחליט מתי להפעיל אותו, זה אומר שאני שולט עליו, וזה כעס הפנים, ורק בכעס הזה אפשר להשתמש, ואפשר להשיג איתו כל תוצאה שאפשר להשיג בכעס רגיל, וכמובן בלי החסרונות האיומים שיש לכעס רגיל. אני רוצה להקריא לכם עכשיו ציטוט מדבר הרמב״ם, ציטוט נפלא שמאיר אור על הנושא הזה וייתן לנו כוח לצאת לדרך כדי לעבוד על המידה הזאת באופן הזה שנציג את הכלים בעזרת השם. כותב הרמב״ם בהלכות דעות פרק ב' הלכה ג', כותב הרמב״ם כך, הוא מתחיל עם מידת הגאווה, ויש דעות שאסור לו לאדם לנהוג בהן בבינונית, אלא יתרחק מן הקצה האחד עד הקצה האחר, והוא גובה לב, כוונה לגאווה, שאין דרך הטובה שיהיה אדם עניו בלבד, אלא שיש פל רוח ותהיה רוחו נמוכה למאוד. כלומר, לא באמצע, עד הסוף. ולפיכך נאמר במשה רבנו, עניו מאוד, ולא נאמר עניו בלבד. ולפיכך ציוו חכמים מאוד מאוד, פעמיים מאוד, הווה שפל רוח. וכן הכעס לענייננו. וכן הכעס היא מידה רעה עד מאוד, וראוי לאדם שיתרחק ממנה עד הקצה האחר, וילמד עצמו שלא יכעס, ואפילו על דבר שראוי לכעוס עליו. ואם רצה להטיל אימה על בניו ובני ביתו, או על הציבור, כדי שיחזרו למוטב, יראה עצמו בפניהם שהוא כועס, כדי ליסרם, ותהיה דעתו מיושבת בינו לבין עצמו, כאדם שהוא מדמה כעס בשעת כעסו והוא לא כועס. כלומר, יראה להם כעס כדי להגיע למטרה, אבל תהיה דעתו מיושבת, כלומר הוא בשליטה מלאה. הוא לא כועס כעס פנימי שמוציא אותו מדעתו, הוא בשליטה מלאה, הוא שולט על הכעס ולא הכעס שולט עליו. אמרו חכמים הראשונים, כל הכועס כאילו עובד עבודת כוכבים. ואמרו שכל הכועס אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו. ואם נביא, נבואתו מסתלקת ממנו. ובעלי כעס אין חייהם חיים. לפיכך ציוו להתרחק מן הכעס עד שינהיג את עצמו שלא ירגיש אפילו לדברים המכעיסים, וזוהי הדרך הטובה. מסיים הרמב״ם, ודרך הצדיקים עלובין ואינן עולבין, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים מאהבה ושמחים ביצורים, ועליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. רואים מפה איזה חומרה יש לכעס, כמה עלינו התרחק לגמרי מן הקצה לקצה לכעס, ולעשות כל שביכולתנו בכדי שהכעס יהיה אך ורק מהשפה ולחוץ ולא משהו פנימי, ונוכל להשיג את אותה מטרה בדיוק בלי אותם חסרונות של מידת הכעס. מצוין. אז ראינו מה החומרה של מידת הכעס, כמה עלינו התרחק ממנה.
אז בואו עכשיו רגע נדבר ככה מלב אל לב. אם באמת אנחנו מודעים לכל מה שנאמר כאן כרגע, רואים בחוש כמה כעס הורס בתים, מפרק נישואין, הורס קשרים בין הורים לילדים, בין אחים, בין חברים. עם כל זה, הרושם הכללי הוא שאנחנו בעצם, איך אומרים, מקבלים את זה. אין מה לעשות, זה חלק מהחיים, אז כועסים, אין מה לעשות. יש מי שאומר, תקשיב, זה בכלל לא בשליטה שלי. אז למה אומרים בווידוי כעסנו, אם זה לא בשליטה? האמת שיש בזה משהו, כי יש משהו כזה רגעי שמתלהט בנו, כן? יש בזה משהו, אבל ברמת עיקרון, יש לנו את האפשרות לעבוד על מידת הכעס, וכשאנחנו לא עובדים, אז זה בעצם אדם נטבע. אבל אני שואל את השאלה, עד כמה אדם מקדיש מחשבה וחושב, תקשיב, אני בנושא הזה של הכעס, אני לא יודע מה. משהו אני חייב לעשות. איך אני אעשה את זה, מתי אני אעשה את זה, אני לא יודע, אבל אני עוצר את הכל. אנחנו לא עושים את זה, אלא אם כן קרה משהו טרגי, וגם אז אנחנו יודעים שמהר מאוד חוזרים מהר לשגרה, ודברים חוזרים לכשהיו. אז מודעים לחומרה, ועם כל זה, לא עושים משהו בנידון, או לחילופין, שכן עושים. חשוב לנו, מודעים, אבל לא מצליחים. לא מצליחים לעבוד על המקום הזה של הכעס. ולמה לא? עכשיו, תשאל כל אדם, אתה יודע כמה כעס חמור? מה זה אני יודע? אז הוא יגיד לך מה שכותב הרמב"ן שכל הכועס, כל מיני גנם שולטים בו. ויגיד לך מה שכתוב בנדרים, כף בית, שכל הכועס, שכינה לא חשובה כנגדו. ויגיד לך מה שכתוב שהמשבר כלים בחמתו, המשנה בקופי בשבת אומרת, יהיה ביניך כעובד עבודה זרה. ורשב"י בזוהר הקדוש אומר שזה כאילו צלמים בפניו. ועוד כהנה וכהנה. תכלס תראה אותו שנוגעים לו בנקודות הרגישות. שהצליחו ככה לגעת לו במקום רגיש. איפה כל הידע? איפה כל התיאוריות? שהכל אמת לאמיתה. אבל איפה כל זה? יש שם משהו שהוא יותר עוצמתי, שאנחנו לא תמיד שמים לב אליו, וממילא, כשאנחנו לא שמים לב אליו, אז כל הדברים שמסביב, שפעמים הם שומעים בהרצאות, תקשיב, אתה רואה שיש משהו עומד להכניס אותך? תעצור כמה שניות. תעצור. כי אדם שעוצר, וזה אמת, מחקרים מראים שאדם שעוצר ומגיב כמה שניות מאוחר יותר, אז הוא מגיב ממקום אחר במוח, והתגובה תהיה שונה. אבל בינינו, זה לא מחזיק הרבה זמן מעמד. למה? מכיוון שאם אנחנו באים לעבוד על שינויים במודע שלנו, שינויים שכליים, ברגע שהרגש עובד, שוכחים הכל. כי הרגש הוא הרבה הרבה יותר עוצמתי מאשר השכל. רבי ישראל מסלנט שאלו אותו, מה זה האדם? אז הוא אומר, האדם זה בעצם מעט מן השכל, תובע בים של רצונות ותשוקות. מעט מן השכל. תובע בים של רצונות ותשוקות, זה האדם. מה שנראה לך האדם שהוא מראה את עצמו בצורה מסוימת, זה הכל סוג של משחק, כי האמת זה מה שמתחולל בפנים. ורואים אנשים שהם נראים כלפי חוץ בצורה מסוימת, ברגע שמשהו מרגיז אותם, משהו לא הולך, מיד משנים את אורם ומגיבים מתוך תגובות רגשיות. יוצא שכדי להגיע לשינוי מהותי, אז חוץ מנושא של אמונה כמובן, כי אדם שהוא חדור באמונה באמת, אז הוא גם לא יבוא לידי כעס, כי מבין שכל מהלך בחיים שלו, בעצם זה הכל מעט השם, הכל לטובתו. אבל אנחנו שאנחנו בחיית אמונה שואפים להגיע למקום, אבל עדיין לא שם, לכן חשוב שגם נדע בפן המעשי מבחינת השתדלות, מה אנחנו יכולים לעשות על מנת להגיע למקום הזה שניקח את הידע שיש לנו ונוכל להוריד אותו לפנימה אל הרגש כדי להגיב בזמן ניסיון להגיב תגובות שתהיינה תואמות את הידע ולא שתהיינה רגשיות וכל הידע נדחק הצידה. צריכים לראות איך לתת מקום ולהוציא לפועל את הכוחות שיש לנו, אבל לראות מה המכשול, מה המחסום שבאמת חוסם אותנו להגיע למקום הזה שכל כך רוצים להגיע אליו, שאדם יהיה עם קור רוח, יהיה שלב. דברי חכמים בנחת נשמעים. כמה רוצים להגיע, כמה רואים איזה עוצמה יש. תראו למשל, בחינוך ילדים, שאדם מרגיש שהוא לא מצליח להשתלט על הילדים שלו. מה הוא עושה? מיד מרים את הטונים. מתחיל להשתגע אפילו, עד כדי כך. ואתה אומר, ריבונו של עולם, ילד בן 4, תראה מה עושה ממך, אין? אז מה היה שם? מצד שני, תראו, אדם שלא משנה מה קורה, שומר על קור רוח, מגיע בצורה תקיפה, אבל בלי לצעוק ולהשתולל. כמה דברים עוצמתיים, הרבה יותר. אלא מה? לפעמים אנחנו מרגישים
שאנחנו בעצם על ידי הכעס משיגים משהו. הנה, בבקשה. ביקשתי ממנו 20 פעם להיכנס לחדר, לא עזר. רק הרמתי את הקול שלי ונכנס כמו תת עלי. אז לזה יקרה אילוף ולא חינוך. אבל באותו זמן, מה שאנחנו רואים לנגד עינינו, זה את הטווח הקצר. הנה, בבקשה. הצלחתי להגיע ליעד שלי, הגשמתי את המטרה. אז זה קרה באופן הזה. נכון שזה לא יותר מדי ראוי ויש דרכים אחרות, אבל אם זה עבד, אז אני קורא לזה חינוך, ופה נגמרה הבעיה, נכון? אבל זה לא הדרך שאנחנו רוצים לעצמנו, רוצים להגיע לדרך של לא לאלף אף אחד, רוצים להגיע לחינוך מול הילדים, קשר טוב עם האישה, קשר טוב בין חברים, בעבודה, בכלל, כל הנושא הזה של קשר בין אישי, מה שמלווה אותנו ביום-יום, וחשוב שנדע איך אנחנו מגיעים למקום הזה של קשרים טובים, איתנים, ויודעים שכעס, ברגע שיש קשר ויש כעס נכנס לבפנים, זה משנה את כל התמונה כולה. לכן אנחנו רוצים להגיע למקום הזה שאנחנו מצליחים להגיע ולהוציא לפועל את כל הידע שיש לנו ברמת המעשה. אז נשאל את עצמנו באמת, איפה נקודת הכשל שלנו? קח דוגמה, אני עכשיו מגיע הביתה מהעבודה ואני מחליט, זהו, אני עכשיו מגיע הביתה, שם את העצבים בצד, שם אותם, בא, מדבר עם המזוזה, כמו שאמרו, להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי, תן לי להיכנס, תן לי שיהיה רוגע ושלום בבית. יכול מאוד להיות שאם כל הכוונות והתפילות שלי, שהן באמת היו מתוך מקום אמיתי, מאוד יכול להיות שזה לא יחזיק מעמד. ואתם אומרים, ריבונו של עולם, הרי, אבל אני הכנתי את עצמי. לא תגיד שזה יפתיע אותי עכשיו פתאום משום מקום. הכנתי את עצמי, ועם כל זה, זה לא הלך. למה זה לא הלך? אדם עכשיו יוצא בבוקר, יש לו פקקים. עכשיו הוא יודע, הם פקקים, הוא מהר מאוד מאבד את הסבלנות. אומר לו, היום גמרנו, לא מצפצף לאף אחד. כמה זמן זה מחזיק מעמד? בדיוק שני צמתים. מה קרה? שולחן שבת, מקרה קלאסי. ריבונו של עולם, שולחן שבת, השבת הזאת, אני אומר לך, אני לא אתן לשום דבר להכעיס אותי. שישפך יין, שיריב, הוא לא מעניין אותי. אני רוצה שולחן שבת כמו שצריך. כמה זמן זה מחזיק מעמד? עד הבית השלישי של שלום עליכם. מה קרה? מה קרה? מה, אתה לא התכוונת באמת? לא רצית באמת? אז מה קרה שם? למה דברים לא הולכים לנו? אז הסיבה שהדברים לא הולכים, זה כי אנחנו לא תמיד נוגעים בשורש של העניין. כשעושים דברים מלמעלה, דוגמה פשוטה, אדם שעכשיו בא לגינה ורואה שם שעשבים שוטים גדלים. אז אם הוא יבוא וינקש אותם, גם אם הוא יעשה את זה מדי יום, הם ימשיכו לגדול. הוא פשוט צריך לעבוד מאוד קשה, אבל הוא לא טיפל בשורש של הדברים. מה שאין כן שאם הוא יתעמת קצת, יעשה עבודה יותר יסודית, ויעקור את השורשים של העשבים הללו, אז הוא יראה שהוא יגיע לתוצאות. זה צריך ממנו מאמץ. אבל אז הורים בדימה, ברינה יקצור. כלומר, להגיע למקום הזה של עבודה עם תוצאות, אבל שיחזיקו מעמד, וזה הדגש. זה הדגש, שימו לב כמה פעמים אנחנו מקבלים על עצמנו, זהו, אין יותר כעס, וזה לא מחזיק מעמד, וזה מאוד מאוד מתסכל. כמה אדם יכול לנסות ולהיכשל? לנסות, הוא מרגיש כמו שהוא מנפח בלון עם חור. כמה אדם יחזיק מעמד? כמה אדם יחזיק מעמד? אז אם באמת לא יודעים לגעת בנקודות השורשיות, קשה מאוד להגיע את הוצאות שיתנו לנו את הכוח להמשיך הלאה, כי זה דבר שפוגש אותנו ביום יום. מי מאיתנו מרוצה מכל דבר שקורה איתו? לא יודע מה לגביכם, אבל אני לא. אדם בא לעולם הזה לא לגן עדן. אדם לעמל יולד. פה החיים האלה הם חיים של התמודדויות, בפרט בדור שלנו. כמה התמודדויות? מהבוקר עד הערב. אתה מסיים משהו אחד, קופץ משהו שני. מסיים עם זה, משהו שלישי. לכאורה אתה אומר, ריבונו של עולם, קצת שקט, קצת נחת, מה אני מבקש לעצמי? אז תוסיפו לזה כעסים, מספיק מקרה אחד של כעס שאנו במשך היום, מריבה עם האישה, ויכוח עם הבעל, עם הילד, כמה שומעים מקרים מצערים בתוך הבית, על מה? על מה ולמה? ולא חבל, קשרים נשרפים והחיים, החיים עוברים, החיים לא מחכים. זה נשאר עם האגו שלו, והיא נשארת עם הכבוד שלה, לא משיכים הלאה. ועל מה זה התחיל? נושא של כעס הרבה פעמים, כעס, גאווה, שור של הכעס, ולא מוצאים את הכוחות, לא מוצאים את הכלים, באמת איך אנחנו מתמודדים עם המקום הזה ומצליחים להגיע למקום הזה של לחיים ללא כעסים. איך זה נשמע? נשמע טוב, נכון?
חיים ללא כעסים. זה אפשרי? אז זה אפשרי, זה אפשרי. אבל אנחנו לא נדרשים להגיע לשם יד, נדרשים לצעוד לכיוון. כשנצעד לכיוון נקבל את הכוחות ואת המוטיבציה להמשיך לצעוד בכיוון. אז איך עושים את זה? ישנו מודל בפסיכולוגיה שנקרא מודל אפרת. מודל אפרת זה בעצם ראשי תיבות של אפרת, א', אירוע, פי, פרשנות, רש, רגש, ותו, תגובה. תן דוגמה, אני עכשיו נסעתי עם האוטו שלי ונכנסתי במישהו. זה האירוע. מה הרגש של מי שנכנסתי בו? הוא כועס עליי. מה התגובה שלו תהיה? הוא יצא החוצה ו... לא יודע מה הוא יכול להגיד לי, כל מיני דברים, נעימים, לא נעימים. והתגובה שלו תהיה זאת, כלומר, בעקבות הכעס שלו, התגובה תהיה להגיד לי ככה, לעשות לי ככה וכו' וכו'. אירוע, נכנסתי במישהו, פרשנות של אותו אדם שאתה לא מסתכל, לא שם לב, רגש, כעס ותגובה שיגיב כמו שהוא יגיב. יוצא שיש לנו בשרשרת הזאת, שזה כל האירועים שתיקחו במהלך החיים, זה יושב על המקום הזה, אירוע, פרשנות, רגש ותגובה. מה לדעתכם? החוליה המרכזית שיכולה להוביל לשינוי בתגובה. אני אתן לכם דוגמה. אני עכשיו נמצא בבית עם אשתי ועם הילדים, והבית בלגן והמטבח הפוך וצריך לעשות קניות. אני אומר לאשתי, תראי, מה זה דבר כזה? נתחלק. את, יש לך את המטבח עם כל הכלים. אל תשטפי כלים, זה יקל מעלייך, אני בינתיים הולך לעשות קניות, בסדר? מצוין. אני הולך לעשות קניות, הולך, מתאמץ, מתייגע, חוזר הביתה, מסתכל ככה, מציץ לכיוון הכיור, מה אני רואה? שנוספו עוד כמה מפלסים לכלים. זה האירוע. אירוע, סיכמתי עם אשתי משהו, אני עמדתי בהתחייבות שלי, היא לא עמדה, אני בא ואני רואה שהיא לא עשתה את מה שסיכמנו. זה האירוע. מה הפרשנות שלי? הפרשנות שלי היא לא אכפת לה ממני, אני פרייר, היא מנצלת אותי. פרשנות שלי. רגש, אני כועס. למה אני הלכתי, התאמצתי, סיכמתי איתך, אני את שלי עשיתי ואת את שלך לא עשית. זה הרגש. תגובה, פעם הבאה שאת תבקשי משהו אני אדע לאבא גם ככה להתנהג. אירוע, פרשנות, רגש ותגובה. מה לדעתכם החוליה המרכזית שיכולה לגרום לשינוי בתגובה שלי? מה לדעתכם? יפה מאוד. הפרשנות. תן דוגמה עכשיו עם פרשנות אחרת. אותו אירוע, סיכמתי עם אשתי, אני הלכתי, את שלי עשיתי, היא לא עשתה את שלה. באתי הביתה, אירוע. פרשנות? לא אכפת לה ממני, אני פרייר. פרשנות, אולי קרה משהו. מעניין, כי סיכמנו, והיא לא עשתה את שלה, אולי משהו קרה. פרשנות, רגש, אמפתיה, סקרנות, תגובה, שואל אותה, אשתי, מה קרה, הכל בסדר? אז מה הבדיל בין התגובה של פעם הבאה אני אראה לך, לבין אשתי, הכל בסדר? הפרשנות, איך אני פירשתי את האירוע. עכשיו, מאיפה הפרשנות הזאת צצה? למה אדם אחד מפרש בכיוון חיובי ואדם אחר מפרש בכיוון שני? למה? למה שלילי? למה זה חיובי? כן? כל המעלה של לדון לקו זכות, על מה זה יושב? לדון לקו זכות זה יושב בעומק על פרשנות. לא מספיק לומר, לא, תקשיב, הוא לא ידע, הוא לא שם לב, הוא מסכן וזה. זה לא מחזיק הרבה זמן מעמד. לדון לקו זכות באמת זה לעשות שינוי בפרשנות שלי, שזה היה משהו הרבה הרבה יותר עמוק. אז על מה פרשנות יושבת? אז פרשנות יושבת האמת על הרבה דברים מהעבר. אדם איפה שהוא גדל, מה שהוא חווה בחיים שלו, כל זה מתאסף אל הזהות שלו, אל הפנימיות שלו, ובעצם הוא מסגל לעצמו סוג של ראיית עולם. שלפי הראיית עולם הזאת הוא בעצם מתנהל, לפי זה הוא מפרש דברים. לפי זה הוא מתנהג עם פלוני ככה ועם אלמוני ככה. לפי זה הוא מתנהג, מגיב לזה ככה ולהוא אחרת. למה? משהו אצלו שהצטבר עם השנים הוביל למקום הזה. לכן במאמר מוסגר אומרים חז"ל, אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. למה? טוב, האדם עושה עכשיו דברים לא טובים, מתנהג לא יפה לאחרים. למה לא לדון אותו?
כי אתה לא יודע מה הוביל אותו למקום. נכון שאתה לא חייב להסכים לכל התנהגות, זה ודאי. פשוט. אבל צריך להפריד בין האדם לבין ההתנהגות שלו. זה לא תמיד אנחנו עושים. מהר אנחנו מצמידים את האדם להתנהגות ופוסלים התנהגות ואיתה פוסלים את האדם. אז לכן, חוזר חזרה אלינו, יוצא שהפרשנות שזה משהו מאוד מאוד עמוק, שבעצם זה נבנה עם האדם, אבל בכוחו, וזה דגש מאוד מאוד חשוב, בכוחו לשנות את הפרשנות הזאת. אלא מה? בגלל שמדובר ברבדים מאוד מאוד עמוקים, יותר בתת מודע, יש לנו את המודע של האדם, כל מה שבהכרה שלנו, בעצם הזיכרון לטווח קצר, כל העיבוד נתונים, זה המודע, הוא תופס חלק מאוד מאוד מזערי. מה שאין כן התת מודע, תת מודע, כל האוסף של החוויות שעברנו, הפחדים, התסביכים, כל מה שבעצם מנהל אותנו בלי שנשים לב, זה התת מודע, הוא הרבה הרבה יותר עמוק. כשאנחנו באים ומנסים להתנהל נכון, אנחנו לוקחים בחשבון את המודע בלבד. לכן, מה שאמרתי מקודם, לגבי שדברים לא מחזיקים מעמד, למה? כי אנחנו מתחשבים ומתעסקים במודע. המודע הוא חלק מאוד מאוד תפל, הוא חלק שטחי. מה שאין כן התת מודע, שהוא יושב הרבה הרבה יותר עמוק, שם עיקר העבודה. אבל לא כולנו מודעים למקומות האלו, לא מגיעים למקומות הללו. אבל הרבה פעמים רואים בהפקד, בטיפול, רואים שמגיעים מתוך קושי שאדם מציף, מגיעים איתו לרבדים מאוד עמוקים ומגלים שהרבה פעמים דברים יושבים שם, בעיקר מהילדות, והרבה פעמים שיודעים להצביע על השור של הבעיה, יודעים גם להגיע לפתרון. מה שאין כן, אם מנסים מלמעלה לנסות לפתור דברים, אז זה לא מחזיק מעמד. כן, דוגמה למשל, שזוג בא ומתלונן, שהאישה אומרת, תקשיב, בעלי לא מחמיא לי. הוא אומר, תקשיב, מה זה, אני כל הזמן מחמיא לה. עכשיו, לא עוסקים בו באנשים שקרנים, אז מה קרה? אז פה ספציפית, במקרה הזה, מה שהיה, שאותה אישה בילדות שלה, היא לא קיבלה מחמאות. כלומר, היא בתת מודע שלה, הגיעה למקום שהיא מפתחת סוג של אישיות, שהיא לא צריכה מחמאות. לא צריכה. אני לא אכנס יותר מדי לעומק, אבל זה יושב על המקום שבעצם על ידי זה היא מגינה על עצמה, בעצם זה שהיא לא מקבלת מחמאות. יוצא שהיא, אני לא צריכה מחמאות, אז אני דוחה אותם בלי לשים לב, הרי מי דוחה מחמאות? מי מאיתנו לא אוהב מחמאות? אבל מה שהיא עשתה בלי לשים לב, מהתת מודע שלה היא דחתה מחמאות, אז בעלה מחמיא לה, היא דוחה בלי לשים לב, אם אתה תקשיב, בן אדם לא מחמיא. הוא אומר, אני כן מחמיא. עכשיו, אדם שלא יודע לרדת לעומקים הללו, אז הוא יגיד, טוב, יש פה שקרן, או שאני לא יודע מה קורה פה. יגיד, תקשיב, תחמיא לה, אתה תקח דף, תרשום לעצמך, תזכור, תחמיא לה. זה לא יחזיק מעמד. כי מטפלים בדברים לא בשורש שלה. מה שאין כי הם יורדים לעומקים, שם השינויים יכולים להתבצע. לענייננו, הפרשנות שלנו, אם לא נבצע שם השינויים, דברים לא עזוז. בואו ניקח דוגמה ונראה איך זה מתרחש. שולחן שבת. אני בשולחן שבת עכשיו מכין את כולם, מבקש ילדים, אני מבקש מכם, בקידוש כמה דקות של שקט, מבקש לא לריב, לא להתווכח, לא לזוז, לנשום מותר, בואו חמש דקות נעבור את זה, ויהיה לכולנו כיף וסייעתא דשמיא. מצוין. מתחיל לקדש ומתחילים לריב. זוזי, סימונים וזה, היד רועד. ומתחיל להתרגז. מתחיל לצעוק. ריבונו של עולם, מה ביקשתי? לך לחדר שלך, לך לחדר, לא רוצה לראות אותך פה עכשיו, כל השבת. מה קרה? מה קרה? מה קרה בכמה שניות הללו שהגעת ממקום של שמחה, של רצון שיהיה רק טוב? לעונשים וכעסים ותסכולים. מה קרה? אז בוא נראה בעקבות האירוע הזה שהבן הפריע לאבא, מה הפרשנות של האבא? מה אבא הפרש? אני מבקש משהו יחסית פשוט. אני רוצה שולחן שבת כמו שצריך. רוצה לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. רוצה שתהיה פה אווירה טובה. כל השבוע אנחנו לא ביחד. אז הזמן הזה של השולחן שבת, בוא ונראה איך אנחנו מצליחים בזמן המצומצם הזה להרוויח יהלומים? זמן איכות ביחד, מצוות מהתורה, שירי שבת, דברי תורה, עונג שבת. ומה בסך הכל ביקשתי? וגם את זה לא מגיע לי. כלומר, הפרשנות הלא נכונה, כלומר, הדבר הקטן הזה שביקשתי, אני לא מבקש הרבה. תאמינו לי, לא מבקש מכם הרבה, כמה דקות של שקט. גם את זה לא מגיע לי? אז מה? אז מה נשאר? כאילו מה? זהו, תמחקו אותי וזהו לגמרי? עכשיו, אדם שמרגיש הרגשה כזאת, שדורכים עליו, איך אתה יכול להגיד לאדם כזה, תקשיב, תעצור,
תזכור שכל הכועס, כל מיני גנב שולטים בו. הוא לא רואה כלום בעיניים עכשיו. הוא לא רואה כלום, חוץ מזה שעכשיו דורכים עליו, הוא לא רואה שום דבר. אז מה תבקש ממנו עכשיו? ואז מה קורה? הוא אוכל את עצמו כל השבת, והוא רב עם הילדים, ורב עם אשתו למה הוא עשה ככה, ועל מה ולמה? איך כעס כזה גורם להרס? זו דוגמה פשוטה שאפשר להתגבר עליה. מה עם בתים שמתפרקים? מה עם קרע בין אנשים שעשרות שנים לא מדברים? מה עם כל זה? לא חבל על החיים שלנו? לא חבל? אז איך עושים את זה? עובדים על המקום הזה של הפרשנות. זה מקום שהוא לא קל, אבל אם באתם לשמוע את זה, ומי שומע אותי, והיה זה שכרנו ושכרכם. לראות איך עושים מפה שינוי, אבל לא סתם שינוי. שינוי משמעותי, אמנם זה יהיה בהדרגה, אבל זה שינוי משמעותי שהוא משנה חיים. פשוטו כמשמעו. אז מה עושים? לוקחים את המקום של הפרשנות. אני חוזר, מודל אפרת. אירוע. רציתי לעשות קידוש. ביקשתי מהילדים בשקט, לשמוע שקט כמה דקות, ורבו, והתווכחו, ועשו לי דווקא. זה האירוע, פרשנות, לא אכפת להם ממני, מצפצפים עליי, אני לא יודע לחנך. זה גם פרשנות שהיא קיימת אצל הרבה אנשים. זה הפרשנות, רגש, כעס, תסכול, מרמור, תגובה, אני מראה להם מה זה. או, יותר גרוע, מחנך אותם על ידי שאני מראה להם מה זה. וצועק וכועס ומשתגע ומצדיק את עצמי, למה? כי הם לא מבינים אחרת. עוד כמו טענות עלובות כאלה. על מה זה יושב? זה יושב על מקום מאוד מאוד עמוק שאסור לזלזל בו. אבל אם מתעלמים מהמקום הזה, איך נגיע לשינוי? איך אפשר לא לכעוס שאדם מרגיש שנוגעים בו במקום הכי כואב שלו? הרמב״ם כותב בהקדמה לפרק חלק, כותב הרמב״ם, כי אתה מוצא רוב בני האדם מייגעים נפשותיהם וגופותיהם בעמל ויגיעה שאין למעלה ממנה, כדי שיגיע לו מעלה וכבוד ושינשאוהו בני אדם. ברוכים הבאים לכבוד מורנו ורבנו הרב פייזר שליטא, השם ישמעו וחייהו. אני שכחתי את כל מה שרציתי להגיד עכשיו. ברוכים הבאים לכבוד הרב, זכות גדולה כסיים את הנקודה ברשות כבוד הרב. זה מה שאומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, אני חוזר על הציטוט, כי אתה מוצא רוב בני האדם מייגעים נפשותיהם וגופותיהם בעמל ויגיעה שאין למעלה ממנה. למה? כדי שיגיע לו מעלה וכבוד ושינשאוהו בני האדם. אתם שומעים מה אומר הרמב״ם? תדע לך, הדבר החשוב ביותר לאדם זה הערך העצמי שלו, לא הכבוד במובן השלילי, ערך העצמי. אז אם אדם מרגיש שדורכים עליו, אתה אומר לו ציטוטים מחזל על הכעס, הוא לא שומע אותך. זה יותר חזק ממנו. ואז הוא אוכל את עצמו, ריבונו של עולם, למה אני נפלתי עוד פעם בכעס הזה? זהו, ממחר אני משתנה. ומחר הוא מחזיק מעמד, מחרתיים נופל עוד הפעם. למה? בגלל הסיבה הזאת. לא יודעים לגעת בשורש של הדברים. ואז הם מתוסכלים, והם מגיעים למקומות, כמו שרואים במה שקורה ביום בדור שלנו, שבתים נהרסים וקשרים נהרסים. אז נחדד את הנקודה הזאת, איך אנחנו עושים את זה. ראינו את מודל אפרת של אירוע, פרשנות, רגש, תגובה. ראינו שהחוליה המרכזית בשרשרת הזאת זה בעצם הפרשנות שלנו. אם אנחנו נדע לחקור את הפרשנות שלנו לכל סיטואציה שהיא, לא נקבל אותה כמובן מאליו. מה שקורה בעצם, הפרשנות שלנו לאירועים, אנחנו לא עוצרים לחשוב. עכשיו נראה מישהו עכשיו מרביץ למישהו, מישהו גונב משהו. רגע, בוא ננס רגע נתח מה היה. לא, קופצת מחשבה, זה מחשבה אוטומטית. היא מגיעה מהפרשנות. אם אנחנו לא נחקור את המקום הזה, נקבל אותו כמו שהוא, נמשיך ככה תמיד. נמשיך כל הזמן ככה. וגם לא נוכל להשתנות באמת. למה? כי לא נוגעים בנקודה. אתה הולך סחור סחור. אז מה כן עושים? אני עכשיו, סליחה? בעומק זה קו זכות, אבל גם קו זכות, דרך, זה לא פשוט להגיד, לא, הוא מסכן, הוא עבר את השואה וכו', לא, זה לא מחזיק מעמד. קו זכות באמת, זה לא תדון אדם עד שיגיע למקומו, להגיע לפרשנות שאני, אין לי מושג מה אותו אדם עבר, ואיך אני יכול בכלל להעיז לחשוב ולשפוט אותו. אני לא חייב לקבל את ההתנהגות, אני אמרתי מקודם. יכול להיות שההתנהגות פסולה, יכול מאוד להיות, אבל אני מפריד בין האדם להתנהגות, זה מה שאנחנו לא עושים לצערנו, ופוסלים אנשים לצערנו.
אתה מבין? אז לכן, אם אני לא אקח את הפרשנות ויחקור אותה, כמו דוגמה שמקודם נתנו, אדם עכשיו עושה קידוש, ביקש מהילדים, התחנן בפניהם, 5 דקות של שקט, רעש, בלגן וזה. מה הפרשנות של אותו אדם? מה הפרשנות שלו? מה הוא מרגיש? שדורכים עליו. מה ביקשתי? 5 דקות. 5 דקות של שקט, גם זה לא מגיע לי? אם אדם לא יחקור את המקום הזה, ויגיד, רגע, זה שילדים עשו בלגן בשבת, זה אומר שהם דורכים עליי? אם הוא לא עשה את הבדק בית הזה, הוא יחזור על זה גם שבת הבאה. למה? כי המחשבה אוטומטית מה? דורכים עליי. אבל רגע, רגע, מה היה פה? נגיד, כעסת את עצמת, אנחנו בני אדם, קורה, שב עם עצמך, אתה רוצה לעשות חשבון נפש אמיתי אבל? שב עם עצמך, תגיד רגע, מה קרה פה? מה הסיבה שכעסתי? תבדקו נושא של פרשנות. פרשנות זה מה אני חושב על האירוע. מה אני חושב על האירוע? שהם מזלזלים בי, האם זה נכון? זה לא נכון. זה לא נכון. אז למה הם עשו את זה? ביקשתי. למה הם עשו, אדוני? כי הם ילדים. עכשיו, אם הוא יחשוב, הם בסך הכל ילדים, בלי המחשבה היותר עמוקה הזאת על הפרשנות, על הערך העצמי, זה גם לא יחזיק מעמד. כי זה ידון לקו זכות מלמעלה. אבל אם זה באמת לא קשור אליי, אבל ביקשתי מהם, נכון ביקשת? אתה רואה את שולחן שבת בצורה אחת, הם רואים אותו בצורה אחרת, כנס לפרופורציה, בן אדם. שב עם עצמך, תחשוב על מה התרגשת, על מה כעסת פה. כי אם זלזלו בך, הם לא זלזלו בי. שבת הבאה, תבקש מהם שוב. ושאם יקרה משהו, תגיד לעצמך, הכל בסדר. ככה השם רוצה, הם ילדים, אני ביקשתי, אני ממשיך בקידוש. את הקידוש הזה השם רוצה. עם הבלגן, ועם היין נשפך, ועם הצעקות, ועם המריבות. את זה הוא רוצה. לא כמו שתאו את הדברים. זה אמונה אמיתית. אבל להגיע למקום של עבודה על הכעס באמת, זה דרך המקום הזה. או באמת אמונת ממה בשם, ואנחנו בדרך לשם, לא שם עדיין, בדרך. אז עד אז, בוא נשתמש בכלי הזה. בסדר, לקחת את המקום הזה של חשבון נפש אמיתי ולראות מה כעסתי. ועל ידי זה לחסוך, אתם יודעים כמה כאב לחסוך, כמה שונים נקרים של כעסים בין בני זוג, בין ילדים, כואב הלב שהחיים חולפים ואנשים בגיל 80 הם מתפייסים. לא חבל כל השנים האלה, לא חבל. אומרים, תראה, על איזה שטות רבנו, אוי, איזה טעות, מי יחזיר את השנים האלה עכשיו? מי יחזיר אותם אחורה? אנחנו אז נשכיל באמת לעבוד כבר מהיום, ולראות באמת אם כעסנו ואנחנו בני אדם וכועסים וזה בסדר. אז לראות באמת, ניקח עוד דוגמה אחת כדי להמחיש עוד דוגמה שידע איך לעבוד עם הדברים. אני עכשיו נוסע בכביש ומישהו חתך אותי. יותר מזה, אתם יודעים, יש לפעמים נתיבים, 2 ישר ואחד שמאלה, כל הנתיב השמאלי כולו פקק, ויש איזה אחד ככה מרקד לו, ואתה ככה הגעת אחרי 20 דקות לרמזור והוא בא חותך. בואו נעשה את זה לפי הניתוח שעשינו מקודם, בסדר? אירוע, אני עמדתי, התייבשתי בפקק 20 דקות, הבן אדם בא חותך אותי. מה הפרשנות שלי? פרשנות שעולה, תזכרו, עולה אוטומטית. חצוף, אין לו דרך ארץ, לא מתבייש, מי נתן לו רישיון, ועוד כהנה וכהנה דברים, נכון? זה הפרשנות. למה? למה אני מגיע משם? זה המקום האוטומטי. זה יושב על דברים יותר עמוקים, כמו שאמרתי, מהילדות, לא ניכנס לזה כרגע, אבל זה מחשבה שעלתה לי. רגש, מה הרגש? כעס. לא מתבייש. כעס. מה התגובה? תלוי בבן אדם. אחד יפחד, אחד יתעלם, אחד יצפצף, אחד יצא, ויגיד לו בדיוק מה הוא חושב עליו ועל מי שנתן לו רישיון, והכל עד סוף הדורות, נכון? ויותר מזה לצערנו, כמו שרואים ושומעים לצערנו מדי יום, נכון? אז בואו נראה מה היה פה, בסדר? יש לנו אירוע, חתך אותו, פרשנות, לא מתבייש, לא... מה יושב שם הפרשנות לגבי הערך העצמי שלי? מה יושב שם לגבי הערך העצמי שלי? איפה נפגעתי בערך העצמי? יפה. כלומר, הוא לא שם עליי. הוא לא שם עליי. לא יכול להיות שאני עומד פה בכביש, מתייבש פה בזה, והבן אדם לא רואה אותי. הוא לא סופר אותי. אדם כזה, אתה יכול לבקש ממנו, אם אין לו מידות באמת תרומיות, יראת שם, אתה יכול לבקש ממנו להגיד לו, אני שיהיה לך יום טוב, שמברך אותך, להגיד לי השם תודה רבה שהתגברתי. לא כולנו שם. ואם זה מגיע לתגובות נוראות, אז בוא נבדוק מה היה שם. הפרשנות היא, הבן אדם לא שם עליי, לא סופר אותי. אני אפס בשבילו. מה התשובה? מה זה קשור? מה זה קשור?
לא מכיר אותו, פעם ראשונה שאני רואה אותו, גם מי היה פה ראש הממשלה, הוא היה חותך אותו. אז אם אין את השלב הזה, תוך שניות, אתם יודעים מה יכול להיות. ושומעים על מקרים. ואז הוא אומר, אוי, לא חבל, תראה איזה שטויות אנשים רבים, והנה הלך הבן אדם חלילה, על מה ולמה, ושיעשה חשבון נפש 20 שנה. אם לא יהיה את המקומות הללו, קשה מאוד, בלי אמונה חזקה, קשה מאוד לעבוד על המקומות הללו. אז מה יהיה פה העבודה שלנו? להגיד, אדוני, אני בסדר, מי שמסכן פה זה אותו אדם שחתך, ומפה אני יכול להגיע למקום ש... בוא נדון אותו לקו זכות, מפה. אבל אם אני מרגיש שרמסו אותי, מפה לקו זכות, זה לא תופס. זה לא מחזיק מעמד, בסדר? אבל אם אני אמין שזה לא קשור אליי, אתה יכול גם למחות ולהגיד לו מה שאתה חושב, אבל תארו לכם איזה תגובה זאת תהיה אם אתה בא מתוך מקום שאתה יודע מה שאתה שווה ומדבר אליו, אם אתה באמת בא מתוך מקום לחנך אותו או להשפיע עליו, מתוך מקום של כעס רק תספוג התנגדות והרבה יותר חמור. מה שאין גם תבוא לדבר עם מקום בגובה העיניים, אבל ממקום שאתה יותר, אפילו יותר גבוה ממנו. למה? כי עבדת על עצמך. לא נתת למקום הזה להשפיע עליך באופן אוטומטי. ולא חסר דוגמאות. כמה זה בבית פוגש אותנו? גם עם האישה. כמה משחקי אגו יש? כעסים על מה ולמה? היא משפילה אותי והוא מוריד אותי. יש מקרים שזה קורה, אני לא אומר שלא, אבל ברוב המקרים שיושבים עם זוגות ואתה בודק, בוא תגידו לי אתם, כאילו, מפרקים את המקרה ואז, אתה לא צריך לדבר בכלל. הם מבינים לבד. מאיפה זה התחיל? מפרשנות שגויה. לא אכפת לו ממני והיא לא ראה אותי. זה נכון. זה נכון. איך כל הדברים הטובים נמחקים באותו רגע? כל הדברים החיוביים נמחקים. למה? העץ שערה מוציא לך את הדברים הכי נוראים. והוא יודע בדיוק מתי להוציא לך אותם. אבל העבודה שלנו היא לראות איך לא לתת לזה לקרות. ותארו לכם אדם שיודע, עכשיו, המטרה היא בעצם מה המטרה? עכשיו, בתור התחלה, קשה להציף את זה מיד, באותו ריד, כל החשבונות האלה. אז בהתחלה, אם אדם חלילה יתאה בכעס, אז יישב עם עצמו ויבדוק מה. לאט לאט, הרי רוב המקרים חוזרים על עצמם, בבית, עם הילדים, עם החברה, זה חוזר על עצמו הרבה. וזה עוד יותר אבסורד, כי אתה אפילו צופה מראש דברים ואתה נופל בהם. אז אם אתה צופה מראש דברים, לאט לאט זה אמור להוביל למקום שכבר בזמן ניסיון, אתה תדע לשלוט על עצמך. תארו לכם איזה מדרגה זאת שאדם בזמן כעס, איך אמרה לי הבת שלי, אני אספר לכם מקרה, בדרך כלל אני לא מצליח, אני אספר את המקרים שאני מצליח. אז היא אמרה לי, לא יודע, הבן שלי טמטם אותי שיהיה בריא, השם ישמור אותו, שיגע אותי. אז אני לא יודע, אמרתי לו כאילו כך וכך, אז היא אומרת, תגיד לי אבא, מאיפה הסבלנות שיש לך? אתם יודעים מה זה עשה לי? אתם יודעים כמה כוח זה נתן לי? כן? למה? מה שם? אז הפעם אחת שהצלחתי, מה היה שם? באמת לראות, באמת, המקום הזה שאוטומטית בא ולהתקיף, בא ולהוריד את השני, בא להגיד בדיוק מה אני חושב עליו. כמה רגעים הללו של המחשבה והבדק בית הזה שהוא פשוט, כן? הוא לא מיושם כי לא חושבים עליו. אבל באמת, כל המקרים שתיקחו, הכל יושב למה שאמר הרמב״ם, על הערך העצמי של האדם, כמה זה לא נכון המחשבה האוטומטית שאני לא בסדר או שמורידים אותי, נגמר הסיפור, אבל תכל'ס זה קשה ליישם. הרוב בגלל שאנחנו לא מודעים, וגם שמודעים, אם לא מקפידים באמת, וברגע תדעו לכם, ברגע שתראו התקדמות, מקרה אחד שצלח, אתם לא יודעים כמה כוח זה נותן. כמה כוח זה נותן. אז זה מישהו שלפני כמה זמן, הוא בא אליי ואמר לי, תקשיב, אני באתי שתיתן לי אישור על שעברתי אצלך סדנה נגד כעסים. נתנו לו, היה איזה מקרה בינו לבין כיסו, ואמרו לו שצריך לעשות עבודות שירות, או לשים אותו בכלא, וביקשו שיעבור אישור, שקבל אישור שהוא עבר סדנה כזאת. אומר, אני צריך 6 מפגשים. 2 מפגשים, אמרו שם אדם מבריק. אחרי 2 מפגשים, שהוא יישם את הדברים, אני אומר לכם, הוא לא קשור אליי, הוא כל כך אדם חכם ועם כוח רצון, או שהיה לו פחד מהשלטונות, אבל כוח רצון שלו, באמת, לקח את המקרים הללו, ועשה עבודה מדהימה. מדהימה. ואומרים, הדברים עובדים בצורה נפלאה. אבל מה? לקחת את זה ברצינות, כי זה עבודה. ובעבודת המידות אין קיצורי דרך. הנה, ראינו בהקדמה, מה כותב, שאורחות צדיקים, מה שהוא כותב. אין. זה דבר כל כך איום ונורא, המידות הרעות, ואי אפשר ככה רק כשאני במצב רוח טוב, אני מצליח להתגבר. זה לא עובד בצורה כזאת. נדרש ממך, לא משנה מה עובר עליך, אבל איך היום הכי נורא שבעולם אתה בא הביתה, הקדוש ברוך הוא מצפה ממך להתנהג כאילו עכשיו קמת ואתה אחרי ארוחת בוקר. להתנהג עד כדי כך. יש נפילות? יש נפילות.
ובני אדם ולא מלאכים. יחד עם זאת, תדע לך, תצפה מעצמך, בפרט בנושאים האלה של המידות, בכל נושא ברוחניות גם, בנושא של המידות, תצפה ממך, תציד לך יעדים, תגיע. בא של כעס, אם תקשיב, כעס זה גדול עליי. זה גדול עליי. אנשים מתנערים מלכתחילה מהמקום הזה. אז לך תצפה שבאדם כזה יגיע, ובמה הוא נתלה? שזה לא תלוי בי. לא תלוי בי. מה, זה פתאום... אז אמרנו, יש בזה משהו, שיש בזה משהו רגעי, אבל כל העבודה הזאת שעכשיו דיברנו עליה, אם אדם יעשה אותה, אז גם את המשהו הרגעי זה לא יהיה. או יהיה הרבה פחות. לא לשכוח. כעסנו, זה עבירה. זה עבירה. זה לא פשוט. זה לא מובן, וזה לא מתקבל, ולא כולם עושים ככה, זה תירוצים כל זה. כל אחד לפי היסודות של הבוערים בו, נכון? מי יותר מפחות, זה ודאי. אבל מבחינת עבודה, כל אחד נדרש לעמוד בכל ניסיון, בכל ניסיון שנקרא בדרכו, נדרש לעמוד. למה שמביא אותך לצומת הזאת? במקרה, נקלעת? לא, זה לא אמונה, נכון? כל מקרה, תגיד, אני יש את הכוח לעמוד בכל מקרה. איפה שאתה יכול לתפוס את עצמך, להגיד, רגע, פה, אני עכשיו, אני אעמוד בזה. אני עכשיו הולך להגיד לאשתי, מה שהיא תגיד לי, אני אקבל את זה. אני עכשיו הולך לשולחן שבת, מה שתפוצץ העולם, אני עכשיו שמח בשולחן שבת. יש משהו שאתה יכול להכין את עצמך, כן? אבל שאתה בא מתוך המקום של הכנה, ועושה את העבודה הזאת של... מה הקפיץ לי פה את המעיים? מה הזיז לי פה את כל המערכת? הפרשנות, הערך העצמי. על זה אני אתן את הדגש עכשיו. ואני אראה לקדוש ברוך הוא כמה אני באמת רוצה לעבוד על זה, וכמובן, בלי תפילות זה לא הולך. תפילות לקדוש ברוך הוא שיעזור לנו בעבודה הזאת, בכל דבר. בפרט נושא של מידון, של כעס, כמה זה נושא שצריך את התפילות של השם, את העזרה שלו, ועם העבודה שלנו הזאת אפשר להגיע למקומות נפלאים, נפלאים, אני עוד לא שם, כן? אבל אני רואה הרבה אנשים, אתה רואה אנשים שמתבודדים עם מצבים, אתה אומר, תקשיב, זה אדם גדול. זה אדם גדול, כמו דוגמה שמקודם נתנו. ילד אחד משגע את אבא שלו, מוציא אותו מהכלים, והשני תראה אותו רגוע, שלב, מדבר בתקיפות, אבל יודע להגיד את הדברים בצורה נחרצת, כי זה לא נגע בו, כן? דוגמה, למשל, אני אסיים בדוגמה הזאת. אבא שמע עכשיו, בא ילד מהמסגרת, אבא, הלכתי מכות עם שלומי והמורה רוצה שתדבר איתו. וואי, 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 אבא שומע את זה, ישר נדלקים לו הספרינקלרים, נדלקים לו. מה אבא בדרך כלל מגיב? לא אבא רע. אפילו אבא דואג. כמה פעמים אמרתי לך, למה אתה מסתבך עם מכות? הסברתי לך או לא הסברתי? פעם שעברה דיברנו על זה? כמה, הנשתי אותך, אתה לא מבין? אתה לא מבין את החומה של הדבר הזה? עוד פעם אחרי לדבר עם הרב שלך? מה יהיה איתך? מה? יום, מאיזה מקום אבא מדבר? בתוך מקום שהוא רוצה להרע לאל? לא, בתוך מקום שהוא רוצה להטיב לו? ודאי. תכלס זה לא מטיב, למה לא? מה לא טוב במה שאבא אמר? הוא בא מתוך מקום להבהיר לילד מה הדרך הנכונה בה ילך. ממה הוא התעלם? הוא התעלם מהמצב שהילד נתון בו כרגע. ילד שבא מתוך מקום של בכי, או חשש, או פחד לאבא שלו, כרגע מה שעובד אצלו, התדר של השכל חסום כרגע. חסום. התדר של הרגש עובד. עכשיו, מה אבא עושה? האבא מחדיר לו שכל. ככה לא עושים, ודיברנו, ואין אתה רוצה להגיע, ומה יעשו איתך, ומה יהיה מה המציונים שלך. אדוני, אתה לא מדבר איתו באותה שפה. עכשיו, מה הילד קולט? פעם הבאה, שיהיה לי, עכשיו אני קטן, זה חשבון שהוא לא, הוא לא, הוא לא במודע, הוא בתת מודע. פעם הבאה שיהיה לי משהו, אני לא אבוא לאבא שלי. אם זה התגובה, אני לא אבוא אליו. עכשיו, אבא מסכן, כאילו, מה, אבא רוצה בטוב אותו. עכשיו, למה אבא מגיב ככה? מה מונע מאבא להגיד, תקשיב, יאיר בני, בוא, שב מתוק, תקשיב, הכל בסדר. בוא, תראה, קודם כל תירגע. בוא, אתה רוצה לשתות מים? שב, נדבר על זה אחר כך. מה מונע מאבא להגיב ככה? אתם יודעים מה מונע? מה מונע? תגידו אתם. יפה, בעומק יותר, הפרשנות, מה זה אומר עליו? זה בעצם האגו, כן. הפרשנות, מה זה אומר עליי שהבן שלי הולך מכות בתלמוד תורה? זה אומר שאני מחנך לא טוב. אדם שיוצא מנקודת הנחה שהוא מחנך לא טוב, לך תגיד לו, דבר עם... לא, הכל בסדר, בוא תשב, קח לשתות. איזה לשתות? איזה לשתות? הערך שלי, בתור איש חינוך פה מוטל על הכף, אני אתן לו לשתות, אני אתן לו משהו אחר, אני אתן לו. מה שאין כן, אם אני אומר שגם הוא הלך מכות, לא משנה מה, זה לא מעיד עליי אם אני מחנך טוב או לא, בתנאי שאני עושה את ההשתדלות שלי כמובן, כן?
ואם אני לא מחנך לו טוב, ואני מוצא את המקום באותו רגע שהבן מדבר איתי ועולים לי הפיוזים, אני אומר, תעצור רגע. רגע, הכל בסדר, תירגע. בוא תישב. עוד מעט נדבר על זה. אחרי זה, מה קרה? זה. עכשיו תכניס לו מוסר, רוב הסיכוי שיתקבל. רוב הסיכוי שיתקבל. לפני זה לא יתקבל. אבל להגיע למקום הזה, בלי העבודה הפנימית הזאת, אנחנו לא נגיע לשם. לא נגיע, כי אנחנו בני אדם, כשדורכים עלינו, זה כואב לנו. בסדר? אז מה העבודה? העבודה, נושא של הפרשנות. לעבוד על הנושא הזה. למצוא את המקום השקט הזה בנו. בסוף זה אנחנו בני אדם. ומגיע לנו להרגיש טוב עם עצמנו. שצריך לעבוד כל החיים. אבל תפיחה על השכם לתת לעצמנו צריך. וכדאי וחובה, בד בבד עם עבודה. ועם העבודה הזאת, שלאט לאט מוצאים את המקום הזה, המקום הפנימי השקט, שהכל בסדר, וגם אם צריך לתקן משהו, אני אתקן אותו. אבל לא מתוך כעסים, או מתוך הטלת אימה, כמו שאמר הרמב״ם, אתה חושב שיש מקום לכעס? פעמים יש מקום להראות כעס, כעס הפנים. אין משהו שאי אפשר להשיג בכעס הפנים, שאתה יכול להשיג בכעס רגיל. אין דבר כזה. רק חסרונות יש בכעס רגיל. מה שאני אגיד כעס הפנים. להגיע למקום הזה, זה הרבה עבודה עצמית. של לחקור ולבדוק את עצמי איפה זה פגש אותי. למה השתוללתי ככה? מה היה שם? חשבון נפש. אפשר כל יום, קחו לכם משימה, בלי נדר גם לקחת את זה גם על עצמי, כל יום לקח מקרה אחד. מקרה אחד שקרה איזה חיכוך עם החבר, עם האישה, עם הבעל, עם הילדים. בוא נראה מה שם, מה הסיבה שהתרגזתי, למה עקסתי. אפשר להוציא מפה יהלומים. אפשר להגיע למקום של אדם, של ישראל, אשר בך התפאר. עד כדי כך. אז אני אקח את המקום הזה של לבדוק אירועים שקרו, לחקור מה בפרשנות לא נכון, איזה פרשנות כן נכונה, מהפרשנות הנכונה להגיע למקום של רוגע, שיקול דעת, לדעת איך יתנהל נכון, אם זה עם בני הבית, אם זה מחוץ עלו. מהמקום הזה אפשר להיות כלי קיבול, לקבל את התורה הקדושה. אני אומר, המערכו אומר, לכן שהמידות זה קודם לתורה, בהקשר שזה משהו מקדים לתורה. זה חלק בלתי, זה הקדמה לתורה, אתה חייב את זה. המקום הזה, קבל את התורה, בד בבד עם עבודה על התורה, עבודה על המידות, עסקי בעזרת השם באמת, ליישם את זה כדי להגיע למקום של עבודה אמיתית, אמיתית, שבין אדם לחברו, באמת להגיע לאחדות בינינו, לבנשותינו, בעלינו, עם הילדים, כל עם ישראל נעשה בעזרת השם כולנו, לגאולה קרובה, לאחדות האמיתית, בבניין בית המקדש, אמן ואמן. כל זה רק הקדמה. ומספיק שהרב רפאל, השם ישמור אותו, יישב פה, אני חושב שלהסתכל עליו, זה פי כמה ממה שאמרתי לכם. כמה הוא מיישם את הדברים, כמה רואים את זה בחוש אצלו, איך מתנהל בצורה רגועה. לא ראיתי אותו פעם אחת כועס על מישהו, גם בבית אני בטוח שהוא לא כועס. ואם זה כזה כעס הפנים, אני חותם לכם ב-100%. ברוך השם, כלי מלא תורה, בזכות המידות הטובות, באמת שקדוש ברוך הוא ימה בטוב, ושנותיו בנעימים, ייתן באמת שיפוצו מעלותיו חוצה, עם כל העבודת הקודש שהוא עושה, כל הקהל העיקר שבאים ונאמנים ושומעים ומפיצים את תורתו, יזכה בעזרת השם להמשיך הלאה מתוך בריאות איתנה, נהורא מעליא, אמן ואמן.